יש לי בחוץ רכב שהקדוש ברוך הוא נתן לי, קוראים לרכב הזה טויוטה פריוס. ואני עבדכם הנאמן, נוסע בכביש ז'בוטינסקי. פתאום מישהו מאחורה נכנס בי, נתן לי את הבום של החיים, עשה קמת מאחורה, קרע לי את האוטו מאחורה. קיבלתי בום, קודם כל בדקתי האם האוזניים במקום, קודם כל שאני בריא. קודם כל ברוך השם. אחרי זה אתה חושב על הנזק. מה אני עושה? עושה אורות וינקר, לא אותת להוא שיעצור. חס בי מאחורה. מי השם? הוא. עוצרים מאחורה, אני רואה טנדר של 8 מקומות, נהג הסעות. מכיר אותי. מסכן, לא נעים לו. למה? להיכנס לרב, לא נעים. הבן אדם הזה, תקשיבו טוב, עד 120, הבן אדם הזה יש לו 12 ילדים. הוא רק ראה את התאונה, עושה לי, יו הרב זייד, יו, סליחה, אני אחרי יום עבודה. הברקס, לא, שמתי לב, כן, שמתי לב. אותו רגע, חשבתי לעצמי, חבר'ה, בן אדם עם 12 ילדים, אני עכשיו אקח ממנו כסף? נחמרו רחמיי, ואמרתי לו, אח שלי, מה אתה בוכה? מה יש לך? תן חיבוק. אמר לי, מה חיבוק? תיתן חיבוק. תודה רבה. תודה רבה. עשית לי חסד. הטויוטה שלי מרובעת, ועכשיו בזכות המכה היא עגולה. אתה יודע איזה דגם יפה זה בתל? איי. סע לשלום, הכל בסדר. לא רוצה שקל. עומד בצד יהודי, מסתכל עלינו, והוא לא מאמין. לא ראה בחיים דבר כזה. מסתכל עליה, אומר לי, בואי נע! אתה רציני? מה זה יצאת פיסטוק? אמרתי לו, כן. תדע למה אני מוותר לו? כי אני יודע שבורא עולם תוך יומיים יחזיר לי הכל. מאמינים בזה או לא? אני מאמין בזה. שאם עשיתי לבן בן אדם עם 12 ילדים שאין לו ויושב ובוכה, בורא עולם יחזיר לי. אומר לי אותו בן אדם, אתה יודע מה? אם תוך יומיים בורא עולם מחזיר לך, אומר לי אותו בן אדם, אני 8 שנים כבר לא מדבר עם חמי. 8 שנים לא מדבר עם חמים. הוא אומר לי, הרב, אם בורא עולם מחזיר לך תוך יומיים, אני מנשק לחמי את הרגל. לא תאמינו. עבר יומיים, הייתי בהרצאה בירושלים. אני גומר הרצאה, מגיע אליי יהודי, אומר לי, הרב זייד, למה הרכב שלך ככה דפוק? אמרתי לו, מה אכפת לך? אמר, לא, כבוד התורה, הרב, לא יפה ככה. אמרתי לו, הכל בסדר. נוסע, הכל טוב. ויתרתי לאיזה יהודי מסכן. באמת? חכה רגע. מרים טלפון, אבא שלו, ברחוב הטורי בירושלים, מוסך. סע אחריי. נוסע אחריו, אבא שלו פותח את המוסך. לילה! פותח את המוסך, מתקן לי את האוטו, מסדר אותו דנדש. אותו רגע, צלצלתי למי? רד מהבית שלך. רד אליי. אמר לי, הרב, מה יש לך? ירד, התרגש. יואו, אני לא מאמין. אתה רואה שבורא עולם נתן? אתה רואה? עכשיו בבקשה, סע למי? לחמיך, סולך. ראית מה זה ויתור? הוא אומר לי, הרב, 12 בלילה. תשתוק, עכשיו עושים. איפה גר חמיך? חמיב גר איפה? ביד בנימין. נסענו לשם, עלינו לחמיב, דפקנו בדלת, חמותו פותחת, מי זה? אמרתי, איפה בעלך? למה? אמרתי לה, יש לי בשורה טובה. קראה לבעלה, כמה שינה. ישב על השולחן, הוצאנו יין, דברים טובים, קראתי להוא, תעלה. הוא רק ראה אותו. 8 שנים לא דיברו. מי שלא ראה איזה חיבוקים ונשיקות, איזה סולחה, איזה שלום היה, לא ראה מימי חייו דמעות ואושר.
וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. איזה חיבוקים. למחרת, חמיב צלצל אליו ואמר לו, אני שולח לך 200,000 שקל למשכנתה שלך. חבר'ה, שמעתם? בורא עולם מחזיר. בורא עולם מחזיר. כשיש מסירות נפש, זה במקום. כשבורא עולם רואה אהבה לשני, מסירות נפש, בורא עולם מחזיר. רבותיי, לדעת מה שדיברנו. מה זה הכוח הגדול הזה של הוויתור? מה זה הכוח הגדול של אשרי משכיל אל דל? ביום רעה ימלטהו השם. אל תחשוב על עצמך, תחשוב על השני. תעשה למען השני, תוותר למען השני. אתה תראה שאתה תזכה. גם חזר אליי הכסף של האוטו, וגם זכיתי ונעשה שלום בין איש לרעהו. אין דבר אותו דבר.